אנחנו נפטר במשנה בעדויות. אנחנו בעצם היום, וגם בחלק השני של השיעור, שכנראה שנשלים אותו שבוע הבא, אנחנו איפשהו חותמים איזה סוגיה רחבה שעסקת בפסיקה יחיד, רבים. יש משנה. המשנה הזאת מאוד מעניינת. אי אפשר להתעלם ממנה. גם השיעור הקודם עסקנו במשנה, נכון? למה מזכירים דברי היחיד? המשנה עוסקת בזה, במסרת עדויות. אז הנה, יש פה משנה לא שקובעת, לא שקובעת קדימה, אני אספר את סיפור, סיפור ידוע. הקביעה בן מהללאל העידה ארבעה דברים. אמרו לו, הקביעה, חזור בך בארבעה דברים שהיית אומר, ונסחה אב בית דין לישראל. זאת אומרת, חלקו עליו. מי חלק עליו? הספר מניע שרבים חלקו עליו, לכן אמרו לו, חזור בך, נעשה אותך אב בית דין לישראל. אמר להם, מוטב לי להיקרא שותה כל ימיי, ולא לעשות שעה אחת רשע בפני המקום. הוא לא מוכן לחזור בו. האמת, נר לרגליו, ולא מוכן להתקבל בשביל כבוד. שלא יאמרים, בשביל שררה חזר. ישד מיטתו אמר לבנו, בני חזור בך בארבע הדברים שהייתי אומר. לא, זה כבר הסיפור מעניין. בנו אומר, אתה אל תמשיר בדרכי. למה? אמר לו, ולמה לא חזרת בך? אמר לו, אני שמעתי מפי המרובים, והם שמעו מפי המרובים. אני מתי בשכונה, מי זה הם שמעו? בעלי הפלוגתא שלי. אני שמעתי מפי המרובים, ובעלי הפלוגתא שלי שמעו מפי המרובים. אני עמדתי בשמועתי, והם עמדו בשמועתם, ולכן נותרה מחלוקת. אבל אתה שמעת מפי יחיד ומפי המרובים. יש בעלי הפלוגתא שלי, ואני יחיד והם רבים. בדור הקודם זה היה רבים מול רבים. עכשיו הדור שלי זה יחיד מול רבים. מוטב להניח דברי היחיד ולחוז בדברי המרובים. ואז הוא ביקש ממנו בקשה, אמר לו, קוד עליי לחבריך, כלומר, תדאג שימנו אותי. אמר לו, איני מפקיד. אני לא אדבר, לא אמליץ עליך. אמר לו, שמה, אילה, מה צעת בי? אמר לו, לא, מסר יקרבוך, מסר יחרוך. אתה צריכים פרוטקציה. אם אתה בסדר, יקדמו אותך. אתה לא בסדר, לא יקדמו אותך. לא פרוטקציה ולא פרוטקשן. זהו זה. אז יש פה איזה סיפור מעניין. צריך להסביר אותו מכמה וכמה שאלות פשוטות. למה הקביעה בן מהללאל, שהוא היה יחיד, נכון? בדור שלפניו היו רבים. אבל בדור שלו הוא יחיד. אז אם הוא יחיד, למה הוא לא צריך לבטל את דעתו בפני הרבים? זה מה שלמדנו, מהשיעורים הקודמים, שיחיד צריך לבטל את דעתו בפני הרבים. בעיקר שמסתבר היה פה איזה, לא יודע, אולי עמדו למניין? למה הוא לא חוזר בו? למה אחר כך אצל בנו הוא דורש ממנו לחזור בו? אומר הרמב״ם, תראה, יש פה איזה דיוק מעניין, אומר הרמב״ם. כשהקביעה בן הנהלל פונה לבנו, אומר לו, מוטב להניח דברי האחים ולאחוז בדברי המרובים. מה זה מוטב? יחיד ורבים, הלכה כרבים, מה זה מוטב? כאילו, זה המלצה, עדיף, יש בזה איזה עניין, יש בזה איזה דבר טוב, זה דבר ברוך. מה זה דבר ברוך? יחיד ורבים, הלכה כרבים, מה זה נקרא מוטב? אז על זה בונה הרמב״ם יסוד גדול מאוד. אמר לו מותר, אומר הרמב״ם, אמר לו מוטב להניח דברי היחיד, ולא אמר לו שזה חובה. למה? יחיד ורבים הלכה כרבים. וראה אתה יודע, אומר הרמב״ם,
שכלל הוא בתורה שאחרי רבים, להטות. זה שאלה של הרמב״ם, אף ואפל. אמר לו, כן, לפני שגם הוא קיבל מן המרובים כמו שאמר. ואין מתנאי הקבלה שיהיו רבים מפי רבים. יחיד מפי רבים, זה כמו רבים מפי רבים. אתה לא צריך אתה להיות רבים, אתה צריך לקבל מפי רבים. כך כותב הרמב״ם. אלא שאם הייתה קבלה רבים מרבים, וכנגד זה קבלת מקבלה מיחיד מפי רבים, ראוי יותר ללכת אחר רבים מפי רבים, כמו שאמר לו. ופשוט הוא שנלך הקביע בן מנהל וכל זה, טוב, זה כבר פסיקת הרמב״ם. זאת אומרת, פנים רבות, היו רבים פני רבים, דור אחר מכן, זה כבר לא, זה כבר לא זה. זה כבר יחיד מפי רבים. יחיד מפי רבים, אומר הרמב״ם, מעיקר הדין זה כמו רבים מפי רבים. אין פה כלל של אחרי רבים להטות, כלל דאורייתא של אחרי רבים להטות. אבל יותר טוב ללכת אחרי רבים מפי רבים מאשר ללכת יחיד מפי רבים. זה מה שאומר. זאת אומרת, לפי זה אנחנו לא בוחנים את זה בדור, בדור ההוא. אלא בוחנים את זה מבחינת ההשתלשלות הדברים. אם המחלוקת התחילה ביחיד ורבים, אז זה יהיה אחרי רבים להטות. אבל אם המחלוקת התחילה ברבים ורבים, ואחר כך משום מה הידלדלה המחנה של הרבים, מחנה אחד של הרבים הידלדל. למה הידלדל? לא יודע. מה המשמעות של רבים הוא רבים? תמיד יש רוב, יש 51% ו-50%. לא, לא, אז כנראה שאי אפשר היה למדוד את זה, זה לא... לא, אז אני אומר, זה מראה כנראה שלא עמדו למניין. אם יש רבים ורבים כזה... יכול להיות שלא עמדו למניין, יכול להיות שהיה קשה לי למדוד בדיוק רבים כנגד רבים. לא תמיד זה ניתן. לא תמיד זה ניתן. יש הרבה פה, הרבה כאן. נכון, תזוג, לא עמדו למניין. נכון. נראה, בהמשך. אותו פירוש מפרש רבינו עובדיה בר תנועה. זאת אומרת, חשבתי שהעיקרון הזה הוא באמת עיקרון מאוד משמעותי. מאוד משמעותי. כי המספר יכול להשתנות במהלך הדורות. אומר לך, ממש המספר משתנה במהלך הדורות, זה לא משנה. כמובן, עדיף לשתוק כמו הרבים. תמיד. רבי עובד אומר, תנורה, זה מסביר בערך אותו דבר, בכל אופן הבאתי את דבריו בגלל שהוא מנסח את זה בשפה אחרת אותו דבר. מוטב להניח דברי היחיד. משום דאו נמי מרבים קיבל. ועבו דבריו כדברי רבים. למרות שהוא יחיד, כיוון שהוא קיבל מרבים, עבו דבריו כדברי רבים. משום אחי כמר מוטב להניח. תילב אחי, מה אם מוטב דקמר? ולא דורא את היד, הכתיב, אחרי רבים להטות. וחייב להניח דברי יחיד, בעל כוחו, בנו של הקביע בן מנהלל, היה בעל כוחו, חייב להניח את דברי אבי. לטעמה אדמה מוטב, ולא אמר חייב, משום דאב הוא הקביע בן מנהלל, קיבל כדי פירשית. נתתי בעניין איזו תשובה מאוד מעוניינת של השער אפרים. לא כתבתי לכם פה מאיזה תקופה הוא השער אפרים, לפני כמה מאות שנים. סיפור המעשה הוא כזה, הייתה קהילה שבה נהגו באותה קהילה לומר את האקדמות, את הפיוט של האקדמות, לא כמו שאנחנו נוהגים היום בבתי כנסת. דבר ראשון, ספרדים לא אומרים אקדמות. מי שאומר אקדמות זה אשכנזים. דבר שני, אשכנזים, מתי הם אומרים אקדמות? בשבועות? בשבועות, מתי? זה קריאת התורה. היה מנהג שלהם, שאחרי הפסוק הראשון אמרו אקדמות. ברכת התורה, התחילו כמה פסוקים, לא זוכר כמה פסוקים, ואז אמרו אקדמות באמצע, הפסק. אז היה ויכוח, אז אמרו, ידון בית הדין, בית הדין. טוב, בית הדין היה, בית הדין, זו הייתה קהילה שהייתה אשכנזית קטנה, ורוב הקהילה הייתה ספרדית. אז אמרו, טוב, אז הבית הדין הספרדי ידון לגבי האקדמות של אשכנזים? נו, באמת. חוץ מזה,
אם בית הדין של הספרדים ידונו, הם הרוב, אז הם יבטלו את כל המנהגים של האשכנזים באותה קהילה. אנחנו הרוב, אתם המיעוט, הלכה, כמו שאנחנו אומרים, ימחקו לנו את כל המנהגים. אז בכלל, יש מקום לבית דין הספרדי הזה? אז אם כן, עיקר השאלה הייתה, אם הבית דין הספרדי יכול למחוק את כל המנהגים של הקהילה האשכנזית, בגלל שיש תמיד חכם אשכנזי אחד, והרבה תלמידי חכמים ספרדים מעדות המזרח באותו מקום. ראשון לציון. זאת אומרת, הנושא הראשון. אני מה שבא בשאלה אם הספרדי והמערבי כשרים לדין זה. כשרים לדון בדבר הזה. ובאשר הם הרוב, אם כן יבטלו כל מנהגם של האשכנזים. נראה לעניות דעתי, דהרוב שלהם אינו כלום. ולב כל כמינאיו לבטל מנהג אבותיהם, כלומר, אבותיהם לא של הספרדים, אבותיהם של האשכנזים, שנהגו, כן, מכמה דורות, מנהג אשכנזים. נראה לזה ממתניתין דה בחירתה. מסרת עדויות נקראת הרבה פעמים בחירתה. פרקי משנה ו' וזה לשונו. הקווה אבל מהללל וכו' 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 וכו'. הנה לכאורה יש לדגדג במשנה זו. שמר הקוויה מוטב להניח דברי היחיד. על הדור הייתאי. אחרי רבים לעתות, כתיב. הוא מחויב להניח דברי היחיד. ולאחוז בדברי רבים בעל כוחו. אבל כעד מעיינת בפירוש המשנה אל הרמב״ם ורבינו עובדיה מברטונורה, תמצא שהרגישו בזה ותרצו דהוא נמי מרבים קיבל. ווה דבריו כדברי רבים, לכן אמר מוטב. אם כן, או אלא ברור, יכול להיות שזה טעות, אם כן מוכח מזה, שאף שהקוויה היה יחיד, או היא וקיבל מרבים, היה דינו כי לא הוא עצמו רבים, אף שרבים חולקים עליו בבית דין זה. מכל מקום הוא היא וקיבל מרבים, לא היו יכולים להכריע את הקוויה לדבריהם, לפי שהוא מרבים קיבל. זאת אומרת, לכאורה, פה מדובר שעמדו למסע ומתן, הם נמצאים בבית דין אחד, ועליו שנמצאים בבית דין אחד, לא יכולים להכריע אותו. למה? כי הוא קיבל מרבים. ומכל שכן בדידון דידן, בעניין הפיוט הקדמות, לומר אחר פסוק ראשון, שהקבלה של אשכנזים הוא מרבים וגדולים ומפורסמים וכתובים בספרו. אז הנה. הנה, יש פה יישום מופלא של אותה משנה. ממש בנס מצאתי את השער אפרים הזה. זה היה כתוב, השער אפרים היה כתוב לי בדפים בהקשר אחר, והתחלתי לעסוק בהקשר אחר, ופתאום, צץ לי השבוע, לפני שבוע כמה ימים, צץ לי שהוא מתעסק גם במשנה הזאת שלנו, ממש, אף לבפלא. אז זה ביטוי. ביטוי לדבר שהם לא יכולים לתת יחיד כי הם קיבלו מרבים. אז הפירוש של הרמב״ם, הפירוש הזה של הרמב״ם בעצם הסביר דבר אחד, הסביר את המושג, את המונח מוטב, וגם הסביר שיחיד מרבים זה כמו רבים מרבים, אבל בכל אופן מוטב ללכת אחרי הרבים מרבים. כי זה היה פסיקה של זה, זה לא היה מנהג פה, זה היה מנהג שנהגו כבר מאות בשנים. במקרה נמצאו באזור שיש בו בית דין של ספרדים. אז זה לא יבטלו את מנהגם בגלל זה. מרבים וגדולים מפורסמים כתובים, פה אצלנו במשנה, הקווה ממלא נמחק, נעלם, פה אשכנזים לא נעלמו. עדיין חיים וקיימים. כמובן זה מסביר דבר אחד עוד יותר בסיסי. למה הקוויה בן מהללל בעצמו לא ביטל לדעתו בפני הרבים? תשובה, מכיוון זה רבים מפי רבים. הוא היה אחי מפי רבים. הרי ועד מתרץ באופן אחר וזה הולך יותר משובח. אני שמעתי מפי המרובים והם שמעו מפי המרובים.
אומר, מה זה שמעו פי המרובים? והם שמעו פי המרובים. זה בעצמו הוא שומע, שואל את עצמו, למה לא הייתה אחה? למה לא הייתה אחה אצל המרובים? למה המרובים שעמדו מול המרובים לא יחיו? איך יחיו? יבדו, יבדקו מבין המרובים, איפה יש יותר מרובים מהמרובים? תשובתו, נראה, כראשונים נחלקו על אלו ארבעה דברים והיו מחצה למחצה. לא יכלו אחי, ולא הייתה אחר. והוא שמע מן המחצה אחד, והם שמעו מן המחצה אחר. ועל מה הוא מסביר? לכן הוא לא יכל לבטל לדעתו. למה הוא לא יכל לבטל לדעתו? כי הם שמעו מן המחצה, והוא שמע מן המחצה. אז הוא לא יכל לבטל לדעתו. זה הכל. זה הסיבה שהוא לא צריך לבטל לדעתו. כי הוא שמע מן המחצה. והוא עומד בשמועתו, והוא עומד בשמועתם. הנה מי יעקב ימים מהם, כי אותם ששמע מפיהם היו הרוב. וחרבים אמרו, כי אחרים שנגנם היו הרוב. איי, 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 איי. תמיד מחלוקת כזאת. כל אחד אומר, אני הרוב. אז זה היה מקבע בן מלן, אמר, אני שמעתי מפי הרוב, הם הראו שמעו מפי הרוב. ולכן הוא לא רצה לבטל לדעתו בפניהם. לא פשוט. למה לא פשוט? יש מחלוקת ביניהם. מי הרוב? והרוב. והרוב אומרים שהם הרוב. והמיעוט אומרים שהם הרוב. אז יש פה מחלוקת. אז איזה מחלוקת צריכים להכריע? כמו הרוב שאומרים שהם הרוב. אמנם זו מחלוקת במציאות. אז השאלה אם גם במחלוקת במציאות אנחנו טוענים כך. או שלא, מחלוקת במציאות. אחד יגיד לי, זה כיסא. הרוב אומרים זה כיסא. המיעוט אומרים זה שולחן. אז מה? אז המיעוט צריכים להתייחס לשולחן, לשולחן הזה ככיסא? אנחנו רואים שזה כיסא, מה אתה רוצה? יכול להיות שבאכל, מחלוקת בעל אוכל. מחלוקת במציאות, האם גם כן או לא. זו שאלה גדולה. אבל מי סוגרת על יש רוב, זה מציאות, אבל... זה לא מציאות, זה על אוכל. זה הלוך. זה כללים. זה כללים בהלכה. לא, זה לא הסתרות. זה כללים בהלכה. מה זה מחלוקת באיסור ויתר? מה זה תשע בחינות? זה כללים בהלכה. מה זה... זה, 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 זה סיפור אחר. זה סיפור אחר לגמרי. פה זה מחלוקת במציאות. מי היה הרוב? גם בבית שמאי היה את המחלוקת מהרוב, אבל הם חלקו מהקטעים. זה מחלוקת בית אלמד שמיים, ודאי שאתה מחלוקת הרוב, ולכן יש אומרים, כתוב בגמרא, אבל שם לא אומרים מי הרוב. כולם ידעו שהרוב זה בית אלמד, רק שהם מחדדי תפה, מחדדי תפה הם הרוב. אבל מחדדי תפה הם הרוב, זה עניין הלכתי. זה לא עניין מציאותי. כולם הסכימו שאלה חכמים, ואלה רוב. והשאלה הלכתית, מה הרוב, מה התורה מייחסת לרוב? כשהתורה אומרת, אחרי הרבים לעתות, זה רוב כמותי או רוב איכותי? אבל פה זה מחלוקת במציאות. אולי רשש. בפירוש הרייבד, הנה מהקוויה, כי אותם היו הרוב, וחבר אומר כי אחרים היו הרוב. ולפי זה לא תשפיר, מה שאמר לבנו, מוטב, דדין האחיו, היה עם פירוש הרמב"ם. כלומר, מה אומר הרשש? הרשש מתייחס לפירוש השני של הרייבד, ומה הוא אומר? הרשש מבין שבמקרה כזה יש באמת רוב. הרוב שאומרים שאנחנו הרוב, לעומת המיעוט שאומר שהרוב, הם רוב, יש באמת רוב. ולכן זה לא היה צריך להגיד לא מוטב, היה צריך להגיד זה עיקר הדין. טוב, אז לפי זה יש קושיה. אם בנו היה צריך לחזור בו, רגע שדפים.
הרשש טוען את זה כלפי הבן. לכל את הקושייה הזאת אפשר לקשור גם כלפי אבא. כלפי אבא זה כבר יותר מסוים. לפעמים כן הוא צריך לחזור, לא צריך לחזור בו, כן צריך לחזור בו. זה אחד הדברים שדיברנו, יש את זה בספר חקרי לב. איזה 20 עמודים באותיות קטנות. 20 שזה מיקרוסקופ. ולא, אז ביקשתי שישלחו לי את המהדורה, את החדשה, שלחו את המהדורה החדשה, חוץ מאשר הקטעים שבהם עוסק בזה. אחר כך שלחו לי פחות עמוד אחד, בקיצור, לא הספקתי מאוד לעיין בזה, אבל החקרי לב עוסק ברחבה גדולה, מה ההבדל בין האבא לבין הבן, הוא מביא את הפירוש של הרמב"ם, של הרייבד, אבל כל זה ראיתי באותיות טנטנות שלא ניתן, לא יכולתי לקרוא את זה. מוטב. כי עכשיו בדור הזה הם רבים, ואני יחיד, אז מוטב, כמו שצל הרמב״ם, גם אצל הרמב״ם. זה נחשב רבים כנגד רבים. אבל עדיף, יחיד שקיבל מרבק, יחיד שקיבל ממרצה, מול רבים שקיבלו ממרצה, יש בזה מוטב. זה לשון מוטב. אבל הנה, תראו גמרא. יש על זה גמרא. גמרא מדהימה. שלכאורה תורפת את כל הקלפים ומייתרת לכאורה את דברי הרמב"ם ברייבד. אמר רב כאן לגבי זקן ממרי, הוא אומר מפי השמועה, והם אומרים מפי השמועה אינו נהרג. יש מסורת, והם אומרים יש מסורת נהרג. אומר, כך הוא בעיניי, ואומרים, כך הוא בעינינו. מה זה בעיניי, בעינינו? סבורי. לא מפי השמועה, לא מסורת, לא לחל משה מסיני. לא הקבלה. אינו נהרק. וכאשר כן, שאומר מפי השמועה, והם אומרים, כך הוא בעינינו, אינו נהרק. עד שאומר, כך הוא בעיניי, והם אומרים, מפי השמועה. זו הסברה שלי. אומרים, כן, אבל יש לנו קבלה. תדע. שהרי לא הרגו. את הקוויה בין מעלה. זאת אומרת שהיו צריכים להרוג אותו. מדין זקן ממרא. והסיבה שהוא לא הרגו אותו, כי כנראה שזה לא היה שהוא אמר בעיניי מה אומרים פי השמועה, אלא זה היה אחד מהקטגוריות האחרות שהוא לא זקן ממרא. למה? זה היה תקופת הסנהדרין? כן. זה היה בבית שני. כן, פסק, פסק, נכון. והיו צריכים להרוג אותו על זה שהוא נהג כפי שהוא נהג. אסור יהיה לו עניינו כפי שהוא נוהג. אבל מה? הוא לא זקן ממרא. למה הוא לא זקן ממרא? כי זה היה, אם הוא בא מפי השמועה, מפי השמועה, הוא היה זה רעב, נראה בעיניי וכו'. בכל אופן, זה לא עמד בגדר של הוא. קבע בן מניאל אומר, כך נראה בעיניי, והם אומרים מפי השמועה. ולכן, לא יזקן ממרא. רבי אליעזר אומר, אפילו הוא אומר מפי השמועה, והם אומרים כך הוא בעיני, הוא נהרג. זאת אומרת, אפילו במקרה הקל ביותר, הוא נהרג. למה? כדי שלא הרבה מחלוקות בישראל. אם תאמר, מפני מה לא הרגו את הקבע בן מעלליל, מפני שלא הורה הלך עד למאי זה. אז כולם שואלים, אז אם לא רע לאכל מאי זה... מה זה חזור בך? אז מה זה חזור בך? שאלה טובה. מפלפלים בזה פלפולים גדולים ונוראים. מה אומר חזור בך? וזה יש בחקרי לב באותם דפים שלא הצלחתי לקרוא. היועץ מזה, שבין שהוא היה זקן ממרא, בין שהוא לא היה זקן ממרא, באמת, אסור לא היה להקו המנהל, לא כמו שהוא נהל. אז יכול, זה לא כמו הפירוש של הרמב״ם, זה לא הפירוש של הרייבד.
הרב והרב פירשו את המשנה כפשוטה, והגמרא מפרש את זה בצורה אחרת. נכון. בחזור בך. אני לא, אני הייתי בסדר, אבל... כן, נכון. אז לכן יש זה באריכות גדולה, ואני לא יודע את האריכות גדולה הזאת. אני לא יודע. הנה, נראה, יש פירוש אחד קטן שנראה בהמשך. ראיתי פסקרית שמסביר... בעצם לפי זה, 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 זה דוגמה שזקן ממרא, אומר הפסקרית, פירוש לא מצינו יחיד, חולק עם הרבים מבא הבית אל הזה. זה הפעם היחידה. מה זה נקרא? כי תמיד... יחיו. מה יחיד? נהג כמו הרבים. זה הדוגמה היחידה שיש אחד שמד כנגד הרבים. בחלוקות, מחלוקת בית שמי ובית הלל, רבים רבים היו. ולאחר חורבן היו אותם התנאים שחלקו עם הרבים. רבי אליעזר אומר, אפילו אומר מפי השמועה, והם רואים כך נראה בני נהרג, שלא מקלות בישראל, ואם תום פנאו להרוג את הרכם הכלל, שלא ראה לכם מה יעשה. יד דוד. השאלה ששאל, אם הוא היה חצי זקן ממרא או לא זקן ממרא, אז מה אומר חזור? וגם הוא היה צריך לחזור בו. ומה שאמר לבנו לחזור, חזור בך בדל דברים שהיית אומר, צריך לומר, דאמר לו, ויחזור בו אפילו לא ילמוד כאלה. מובן? לא רק תחזור בך בהתנהג ככה. לחזור בך להתנהג ככה, הרי ראינו שאפילו הקביעה במען אל אלף רבי אליעזר לא נהג כך, כי אחרת ואיזה כן ממרא. אז מה זה חזור בך? אפילו אל תלמד כך. דילו להורות, גם הוא, הקביעה בן מדלל עצמו, לא היה עושה. טוב. יש דברים של הרב ראובן מרגליות. ראובן מרגליות, תלמיד חכם עצום. אנציקלופדיה מהלכת, לפני שהמציאו, חיברו את האנציקלופדיה. אוצר החוכמה ופרויקט פשוט מהלך לפני שהמציאו אותם. היה גאון עצום. הפרנסה שלו זה היה ספרן בספריית הרמב״ם בתל אביב. הייתה ספרייה תורנית גדולה בתל אביב, הוא היה ספרן. פירושו של דבר, שהוא ידע את כל מה שיש בספרייה. וכתב כמה ספרים בבקיאות עצומה, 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 עשית לו פירוש ספר אחד. על מסרת סנהדרין שנקרא מרגליות הים, על כל מילה בגמרא, מקורות, שוטים, זה כזה ידן עצום, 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 עצום. היה ידיד של סבא שלי, כי סבא שלי היה יחד איתו בוועד הפועל המזרחי בעיר למברג, המכונה לבוב, בצעירותם. והוא כתב גם כן, גם מכל הידע שלו, גם היה גם כן יכול לעסוק בסוגיות מחקריות. סוגיות מחקריות. אז יש לו ספר על עריכת המשנה. ואחת ההערות למטה, זה הערה. הוא דעד במשנה שלנו. וטועה שהמשנה שלנו נכתבה לפני שהוכרעו ההלכות. הייתה תקופה שלא הצליחו להכריע. רבן גמליאל סתם רבן גמליאל יבני, שהנהגותיו אלה היו תרם שהוכרע הלכה כבית הלל בכל מקום. וגם הלכות פרטיות אלו לא הוכרעו בבית הוועד. אבל ההלכה שנמנו עליה בבית הוועד, הוכרחו להורות כהכרעת הרוב. מובן? ברגע שזה הוכרע בוועד, בבית הוועד, אז כולם נהגו כמו הרוב. אבל יש הלכות שלא הוכרעו בבית הוועד. ובזה נבין דברי הקביע בן מהללאל, שנשנו בעדויות, מה שאמר לבנו חזר בך ודל הדברים שהייתי אומר, אמרנו למה לא חזר יותר, יש אולי נשתם תרים רובים. לפנים בבית הוועד שלי
והם שמעו מפי המרובים, אשר בבת הבת שלהם. אתם מבינים? לא היה בזה בעצם מסע ומתן. אומר, הבית דין שלי המסך פעם, זה ככה, זה נקרא מפי המרובים, מפי המרובים. בכלל לא היה דיון. היה דיון בכל בית דבר. לא היה בית דין כלל ישראלי שהכריע. אז אולי מחויב. אלא אמרו כך, אבל אמרו כך. בכל בית דין הייתה הלכה אחרת. ולכן אני עמדתי בשמועתי, והם דו בשמועתם. אבל אתה בדורך, שכבר ניתחתו בבית ועד משותף. אינך שומע דעתי, שדעת ציוכית, ודעת המרובים שבבית הבן, מוטב לך לניר דברי יוכי ולאחוז דברי מרובים. כמובן, לפי זה לא יצר להיות כתוב מוטב, אלא יצר להיות כתוב חובה. ולפי שקדם הקביעה בן מהללל להסכם הכללי שבקרם ביבנה, לא חתכו עליו את הדין בשביל שלא חזר בו בעצמו, שבאמת ראשי אז להרזיק בדעתו תרם שרוחה. כמובן, זה הסבר מדעי, היסטורי, מחקרי, שסותר את הגמרא! כי הגמרא אומרת שהוא היה יכל להיות זקן נמרה. זאת אומרת שהייתה אחר. לא יודע, פלא עצום. פלא עצום. כשהתאחדו תלמידי שמה בית הלל ובית מדרש אחד, שוב אורה לעשות. עיין, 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 עיין. אחר כך יש איזה פירוש של בעל תפארת ישראל שלא הבנתי אותו, לכן אני משאיר לכם אותו, תהנו ממנו, אני לא הבנתי מה שכתוב שם.